زورنا عشان نلعب. بقنوا لعزور لكفار بو لبنوت جان للايلادين شي سحكو شي سلام شي لايم على صوت ولتمخ باناشين بكفار بو وبادמות שלהם ولعصوت ماشو توف شو مراه دغمه خيوفيه لو راك لتنجد لما شي كيام ولروت شيش جام اسرائيليين اخرين لو راك صبا ولو راك متنخلين شزي جام توف لكلانو جام لاسرائيليين جام لفلسطينيين لانهم بيعتدوا علينا وبيعتدوا على دورنا وبيعتدوا على مدرستنا واطفالنا وبثيروا الرعب في صفوفهم يعني اثناء التدريس يعني احنا سوينا وجينا هان عشان نسوي زي حديقه بسيطه يلعبوا فيها الاطفال. ילדים צריכים לקבל את כל הזכויות שלהם, ילדים צריכים ללמוד, להיות בחופש, לקבל את האפשרות לשחק, לקבל את האפשרות להתפתח. יש משהו גם מאוד מיוחד ביום הזה, זה שאנחנו עובדים ביחד. יש כאן גם שלוש דתות וגם שלוש שפות, וכמה מקומות בעולם נמצאים כאן, ועצם העבודה המשותפת לטובת ילדים היא הדבר החשוב בעיניי. اذا هم مسلمين عادي فيش مشكله اما انا في شيء بيختلف عن اي شيء في شيء بيجينا بالسلاح في شيء بيجينا بالسلام بيسوي لنا اي شيء مشاريع او شغل אתה מבצע כרגע עבודות לא חוקיות, אני אשמח למפתחות של הרכב, הרכב שלך מוחרם, תגיע ליחידת הפיקוח של המנהל האזרחי, אתה מקבל את המפתחות של הרכב שלך בחזרה, ואחר כמובן לשלם מקנס וכל ה... למה זה לא חוקי? יש לכם צו, יש לכם צו, יש לכם צו, יש לכם צו, איפה התופס שמרשה לכם לקחת את זה? ניצר, אתה לא מקבל את זה, אני לא חוקי מה שאתה עושה. עזוז! תעצור מגע, תעצור מגע, תעצור מגע, תעצור מגע, תביא צו. לא, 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 תעצור אותי. אני מבצע עובר, אני מבצע. אנחנו נשמחים קצת. עזוב, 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 עזוב. משחקים בקרקים, היום בלילה לא יש. אני כל כך מתביישת. אני מרגישה את החוסר אונים שלנו. פשוט אין לי מילים, ואני רק חושב לך מה שילך הערב בכפר פה. זה יום יותר מפחיד אותי, כי אנחנו לא נהיה פה. והם יעשו מה שהם רוצים. עכשיו, זה כבר לא הצבא שלי, ואין לי מילים, אין לי.